חברות ענק כמו גוגל או פייסבוק אינן תלויות בגבולות או במדינות. בעולם וגם בישראל מנסים עכשיו להטיל מגבלות על החברות הללו ולדרוש מהן לשלם מיסים מקומיים באופן משמעותי יותר. צדק חברתי או פגיעה בזרימה החופשית של הכלכלה? שלום, בועז ארד, מנכ"ל מרכז עין רנד בישראל וממייסדי התנועה הליברלית. שלום רב, שלומך. מצוין, תודה. תשמע, אנחנו חיים בעידן שבו די ברור לכולי עלמא שאם אתה מרוויח הרבה מאוד כסף, אתה צריך באיזשהו אופן לתת את חלקך למדינה, כמו שאחרון האנשים, אחרון העובדים הפשוטים נותנים את חלקם למדינה. האמירה הזאת שאם אתה מרוויח הרבה כסף אתה צריך לתת, להחזיר לחברה, אמירות מהסוג הזה בדרך כלל מבטאות חוסר הבנה למה המשמעות של להרוויח הרבה כסף. והמשמעות היסודית היא שיצרת ערך זה... ענק, זאת כן. אומרת שאתה נתת המון. כשביל גייטס הופך לאיש הכי עשיר בעולם, זה אומר שהוא שדרג את החיים של מיליארדי אנשים בכל רחבי העולם. תרם לרווחתם. תרם להם בצורה אדירה לרווחתם, אפילו הרבה יותר ממה שאישי תוכנית צעד כזו או אחר, תיקח מס ותעביר אותו. זאת אומרת, אין בכלל מה להשוות. כשוויקיפדיה למשל מאפשרת היום גישה לידע לכל ילד באיזה כפר אפריקאי נידח ומספיק לו איזה סלולר קטן, אז זה עשה שינוי מהפכני ששום משרד חינוך מקומי לא יצליח לעשות. ואתה אומר בעצם גם יותר מזה, החברות הסטארט-אפ וגם כמו גוגל ופייסבוק, הם בעצם צמחו בלי, ללא מפריע מצד אחד, נכון. אבל הם צמחו בכוחות נכון. עצמן. זאת אומרת, הם הצליחו להגיע להישגים נכון. גם טכנולוגיים וגם כלכליים אדירים, בלי התערבות, לא סיוע נכון. ולא הפרעה של אף אחד. נכון. למה שלא נמשיך ונאפשר להם להמשיך ולהתקיים ככה אלו? אני הייתי רוצה ככה, הטענה להטיל מיסים מקומיים או מיסים אחרים, היסוד שלה הוא בשוויוניות. זאת אומרת, בואי נראה אם אני בוחן את הטענה. כאילו הרצון יש כולם ישלמו שווה, אבל מאחורי הטענה הזאת מסתתר איזשהו עיוות שאני רואה אותו כהתקפה על הצלחה ועל עושר, והוא עיוות מסוכן לכולנו. למשל, אנחנו לא, יש לנו הרבה מאוד עיוותים במערכת המס, אבל המטרה היא כאן לא להוריד לכולם, שנגיע אולי כולנו לשלם מינימום מס, אלא בואו נעלה למישהו שהצליח יותר. וזאת גישה שמבוססת על קנאות, היא לא ראויה. לאחרונה למשל שלי חימוביץ' שהעלתה פוסט בפייסבוק שמנכ״ל גוגל מרוויח סכומים שערורייתיים, זה בלתי נתפס, איך זה וכולי. אז באותה נשימה בפייסבוק אתה מכל המקומות. כן, באותה נשימה, מן הסתם, אתה גם מתנגד להתערבות של המדינה, למשל במתווה הגז. כמה אתה, שפחות. אני מניחה, רק רגע, אני מניחה שאתה כן. גם מתנגד להגבלת שכר הבכירים. נכון. אני בהחלט מתנגד לזה משום שאני חושב שגם אם מישהו חושב שיש בזה איזה תועלת, הנזק יעלה עליה בצורה הרבה יותר משמעותית. איזה נזק? הנזק הגדול הוא שאחד הדברים הקריטיים ביותר לכל יזם וכל השקעה זה יציבות. מתווה הגז הוא למשל דוגמה מדוע לא להגיע לישראל ולהשקיע בה. כי פעם אחת שינו את המס עם שישינסקי, ופעם אחת שינו כמה מותר לך למכור עם צמח, ופעם שלישית שינו אם מותר לך להיות חברה או לא מותר לך להיות חברה גדולה עם גילו, ופעם רביעית שינו אם דרי התפטר או לא התפטר, ופעם חמישית שינו אם בית המשפט מעיין את ההחלטות. כלומר... אז אם אני יזם שצריך עכשיו להשקיע, ומדובר פה על השקעות של מיליארדים, וצריך להזכיר גם לתושבי ישראל שהם שילמו מאוד ביוקר על חיפושי גז. רגע, אז לשיטתך בעצם אתה אומר... מיסים זה עניין מיותר לחלוטין עבור חברות כל כך גדולות שתרמו בדרכן לחברה. זה לא אני אומר, זה את אומרת. אני אומר שצריך לצמצם למינימום, אנחנו צריכים לנוע לכיוון, למדינה יש תפקידים מאוד חשובים. אתה יודע שמדינת ישראל מובילה במדד האי שוויון, כלומר הפערים בין השכבות החלשות לשכבות החזקות בישראל הם מהגדולים בעולם. האם, רגע, האם לדעתך, לשיטתך, יש למי שכן מרוויח הרבה כסף איזושהי דרך אולי לצמצם את הפערים הללו? טוב, עכשיו יש בשאלה הנחת יסוד שאי השוויון היא הבעיה המרכזית שלנו ולא כך. הבעיה המרכזית שלנו היא עוני. לא, הבעיה המרכזית שלנו היא עוני. אנחנו רוצים להעלות את כל האוכלוסייה למעלה. אי שוויון זה דבר טוב וחיובי שקורה כתוצאה מזה שאנשים מצליחים. זאת אומרת, יוצאים לריצת מרתון, כולם מתקדמים ונפתחים פערים. וכולם יכולים להצליח? עכשיו, שכולם נשארים על קו הזינוק, אז אין פערים. האם כולם יכולים באמת להצליח בממדים כאלו? במידה זו אחרת. אבל אם אנחנו בשביל להשיג שוויון נקצץ את הרגליים של הרצים המהירים, אנחנו כולנו נסבול כתוצאה מכך. ממה אתה חושש היום? יותר מכל דבר אחר, אם אכן יוטלו... תראי, אנחנו נמצאים בתוך אווירה פופוליסטית, שבה פוליטיקאים בשביל לתפוס כותרות,
מלבים גם קנאה, והעיתונים משתפים זה פעולה בצורה מאוד נלהבת, ויוצאים נגד אנשים שהצליחו, והדבר הזה פשוט ידחה יזמות מישראל. אנחנו כבר רואים שמנכלים ואנשים בכירים בחברות מרכזיות, למשל גיל שווייד מדבר על זה שהמיסוי הלך ועלה כבר פי ארבע ממה שהוא היה בעבר, והרגולציה הולכת ומסתבכת שהוא נאבק על מנת להישאר בישראל. וזה עם יזם ישראלי שצמח פה בארץ ועשה מאמצים אדירים להשאיר את החברה בארץ. חברות אחרות לא חייבות להגיע הנה, וישראל היא לא כל כך אטרקטיבית כמו שנדמה לנו. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בקצה העולם, במקום מוקף הריצויות, חוסר ביטחון, טילים באופק, אלף ואחד בעיות. אני נדמה לי שהדברים ברורים. תודה רבה לך, בועז ארד.